מכניסים קפסולה, סוגרים ומניחים כוס מתחת לפיית המזיגה. שזה הלחצן השמאלי העליון, לחיצה קצרה עליו, הוא יתחיל לערבב כ3 עיבובים ונחכה שהמכשיר בעצם יתחיל לעבוד. בתבנית המזיגה הזו קודם כל יימזג החלב. ברגע שהחלב יסיים את הפעולה שלו, יתחיל לצאת הקפה מהפייה השמאלית. בהגדרות היצרן של המכונה זו הכמות שיוצאת בעצם לתוכנית מזיגה של הכפתור השמאלי העליון, הקפוצ'ינו. כמו כן ניתן להגדיר את הכמות הזאת, נעשה את זה עכשיו ביחד ונכניס אחת חדשה. נלחץ שוב על אותו הלחצן מצד שמאל למעלה על הקפוצ'ינו לחיצה ארוכה ולא נעזוב אותו עד שנגיע לכמות הרצויה של החלב בכוס. זו הכמות שאני רוצה שיהיה לי בכוס, עוזב את הלחצן, מחכה ל3 חיובים, 1, 2, 3, מיד לאחר מכן נוחת שוב לחיצה ארוכה בשביל להגדיר את הכמות של הקפה עכשיו. כמובן שוב לא עוזב את האצבע. כמובן שכל אני לא יעזוב את האצבע, המכונה בעצם לא תפסיק לשפוך קפה. דגש חשוב לשים לב, לא לשפוך יותר מדי מהקפה, רק לא לסחוט את הקפסולה עד הסוף. נגיד וזו הכמות שאני רוצה שיהיה לי בכוס. ניתן לראות כמות סבירה של קפה, חלב וקצף.